ויגש אליו יהודה. יש משהו מאוד, שאני מאוד אוהב במילה הזאת. אתה יודע מה, הפעם נדבר אולי על מילה אחת בלבד, על המילה ויגש. כשאנשים צריכים להתמודד עם איזה קושי, התמודדות קשה, קונפליקטואלית, כמו המתמודדות הזאת, נראה לי הרבה פעמים שאנשים נוקטים בשתי עמדות. או גישה תוקפנית, לתקוף את הבעיה, אני עכשיו בא אליך ותוקף אותך. למה אתה עושה דבר כזה, ולמה פה ולמה שם? או גישה הפוכה, שהיא גישה נסוגה. גישה של שיתוק, אני לא יכול לעשות כלום, אני נשאר תקוע מקום, אני מרגיש רעד ברגליים, ואני מעדיף להימנע מהקונפליקט, להימנע מהמפגש. אני חושב שיהודה מציע פה איזשהו כיוון שלישי. ויגש, אני ניגש להתמודדות, אני בא אליה, וזה מין שילוב מאוד מאוד מיוחד בין לא תוקפנות, אלא תקיפות, נוכחות, שמשלבת בין העוז לבוא ולהתמודד עם הבעיה. לבוא ולהתייצב מולה פנים מול פנים. המקרה הזה זה פניו החתומות של אותו שליט שנתפס בעיניו כאכזר ועושה לו עוול, אבל גם ענווה בו זמנית. ויגש. ענווה שמאפשרת, ענווה שהיא משאירה איזשהו מרחב, אני מתקרב אליך, אבל לא תוקף אותך. הנה אני ניצב פה עכשיו לידך. אז מה אתה עושה עם זה? מה יש לך לומר על מה שאני אומר? ומה שמעניין זה שכשיהודה ניגש אל יוסף, אז הוא מנסה המון שיטות. הוא מספר לו את הסיפור מההתחלה, ומספר לו על הכאב ועל הטראומה המשפחתית ועל כל מה שהיה. אבל מה בסוף שובר את יוסף? שהוא אומר, בסוף, אחרי שהוא מתאר את הכאב המשפחתי ואת הכאב של אבא, הוא מדבר בגוף ראשון. המשפט האחרון שלו זה, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, פן אראה ברע אשר ימצא את אבי. הוא מדבר בגוף ראשון. אחרי שהוא גמר לדבר את הכאב המשפחתי ואת הכאב של האבא ואת כל ההיסטוריה ואת כל מה שהיה ואת כל מה שיהיה, הוא אומר משהו על עצמי. הרבה פעמים שיש לנו איזה קושי, אז אנחנו אומרים שזה קשה לילדים, אנחנו אומרים שזה קשה לאחרים, אנחנו נורא נוח לנו להרחיק עדותינו. ודווקא היכולת של יהודה להגיד, אני, אצלי הקושי, אני הבעיה, זה חלק מהלגשת. חלק מהנוכחות. להביא את עצמי, כן. לא להיות שופר לאחרים, על זה ולא יכול יוסף להתאפק. ללמד את עצמנו, כשאנחנו יודעים לגשת על בן אדם, כשבן אדם מביא את עצמו, זה מאפשר גם לצד השני להביא את עצמו ולגלות את מה שהוא לא הצליח עד עכשיו להביא לידי ביטוי. להרים את הרגש. המסך. להרים את המסך.